אבא שלי מאוד הצטער שהוא בא לארץ. מיד, ברנמג' יוסלט דוא על חקיקת תהג'יר יהוד שרקיין. תתרוני שרקי, אין לבדקו. بس انا موجود روبنو هم هوريم שלנו هم لو ايو يليدي الارض هم راي مجيو من كل مين مكومات عندما كان اليهود جزءا اصيلا من نسيج المجتمعات العربيه ولخين اختلطت بسوف لعزوفت المعدون ليوت تمني سوغال مروكاي ببيت شان شبال لتل ابيب مرجيش زار مروكاي من تل ابيب شمجي لبيت شان مرجيش زار ونستمع لشهاداتهم عن الماضي. أنا اخترت إني أكون مغربية، أنا اخترت إني أنا أرجع لجذوري، أنا ما اخترت إني أكون إسرائيلية. وحاضرهم المثقل بالتفرقة والتمييز والعنصرية. ببيت كنيست متبللين يصلوا مع منجينوت عبد الوهاب. أنت لو مخبد التربوت של מי שנמצא מולך זה מפתח הכי שלילי כדי שאתה מזה תצא לכל הדברים האחרים. ولد شاحر كوهين في 22 من يوليو عام 1976 في مدينة بتاح تكفا في مركز البلاد لعائلة شرقية. אתם נמצאים בפסגת אונו אשר בקריית אונו, כמו שאתה רואה, פארק ירוק, מקום טוב לגדל פה ילדים, אתה בטח יעברו לנו בפריים כל מיני שחוזרים מבית ספר. שכונה של מגדלים בקריית אונו, נוף לתל אביב. ירוק בעיקר בפארקים. לי חסר קצת השדות של פעם. אני גדלתי בפתח תקווה והקרובה, והכל היה פה שדות בין פתח תקווה לקריית אונו, לגבעת שמואל, אז היה קצת יותר טבע. היום יש בעיקר פארקים, אבל זה גם נחמד. זהו, ברוכים הבאים לקריית אונו. פעם הייתה פה גם מעברה של יהודים שהגיעו בעיקר מעיראק. עדיין נשאר קצת ממנה. היום גם מה שהיה מעברה ונחשב מאוד מאוד אז זול ותנאים, זה הפך להיות בעיקר בתים פרטיים ששווים הרבה כסף היום. אז זה סוג של צדק היסטורי, אתה יודע. כי פעם המעברה הייתה השכונה הפחות טובה בעיר. המעברה בתחילת הדרך היו באוהלים, זה כבר לא קיים מן הסתם. אחר כך כל מיני צריפים ובתים ישנים. היום חלק מהבתים הישנים עוד תראה, אבל חלקם שיפצו אותם והפכו אותם לווילות מודרניות, וזה כבר קריית אונו, עיר יקרה, זה שווה הרבה כסף. מצד אחד יש טענות מצד מזרחים שלא מספיק מיוצגים בבית המשפט, בעמדות מפתח, וזה נכון. במקום הזה יש עדיין גזענות מסוימת ואפליה מסוימת. מצד שני, אני חושב שפוליטיקאים היום מהימין מנצלים את זה כדי להעביר מהלכים שהם לא דמוקרטיים, שהם בעייתיים, ולכן אני נגד המהלכים האלה. אני כן חושב שהייתי רוצה לראות בבית המשפט העליון יותר שופטים מזרחיים, שופטים ערבים גם, גם דתיים, ושלא יהיה מה שנקרא אחידות, כן, הגמוניה, מה שקוראים. מצד שני, יש הרבה ניצול ציני בפוליטיקה שמנצלים את הנושא הדתי, מזרחים, אשכנזים, ומפלגים, וגם בין היהודים לערבים. אתה יודע, זה תמיד נוח להשתמש בשנאה וברגשות השליליים כדי לעשות הפרד ומשול, לשלוט באנשים. אני חושב שקודם כל גם בחברה היהודית בסופו של דבר, אם אתה שם קצת הפוליטיקה בצד, אז כן, יש פה, תמיד היה, הילדים שלי, רבע טורקים, רבע עיראקים, חצי פולנים, אתה יודע. המציאות יותר חזקה מהפוליטיקה. וגם בין באמת המוסלמים והיהודים,
הערבים והיהודים פה בארץ. אני חושב שיש בסיס לדו-קיום, כן? כמו שאנחנו יושבים פה היום ועושים רעיון, אז אני חושב שיש בסיס לחיים משותפים, ואולי האומנות היא המקום שהכי קל להתחבר דרכו, והוא צריך להוביל דווקא את את החיבור ואת השלום, אינשאללה, שיגיע, ולא הפוליטיקה. האם יהיה שלום? זאת שאלה קשה. אני יכול להגיד שאני מאוד מאוד רוצה, ואני תמיד אשאף לזה, ואני חושב שבסופו של דבר אין ברירה. צריכים לחיות פה, יהודים וערבים ביחד, בשלום, ובסופו של דבר הוא יגיע, לא תהיה ברירה. אין ברירה אחרת. וזה צריך להתחיל מתוך החברות שלנו, היהודית והערבית עצמם, שיעשו שלום בתוכם ויחנכו לשלום, ואז זה יקרה גם בינינו. תראה, אני חושב שהקולות ששומעים בתקשורת הם תמיד קולות קיצוניים. גם בתוך הימין יש אנשים יותר מתונים, אנשים שכן שואפים לשלום, אנשים שאין בהם שנאה. אבל אתה תמיד תשמע את אלה שעושים יותר רעש, שאני פחות מתחבר ופחות אוהב אותם. החברה הישראלית יש בה את כל הגוונים, יש בימין, יש בשמאל, הרוב אני חושב איפשהו במרכז המפה הפוליטית, רובנו, רוב היהודים, ובסופו של דבר רוצים שקט, רוצים לחיות בטוב, רוצים לחיות בשלום עם השכנים שלנו, פה בתוך הארץ. ואני יכול להגיד לך שאני חזרתי מדובאי, המון המון יהודים, המון ישראלים מטיילים לשם, אוהבים ליצור קשר עם האוכלוסייה המקומית, וגם האוכלוסייה המקומית, אתה יודע, בדובאי, בסדר גמור עם הישראלים. וזה רק מראה לך, גם שאני נוסע לסיני, יושב עם הבדואים ברס אל סטן, או לא יודע איפה, הוא מנגן גיטרה והוא מנגן עוד. אתה רואה שבסוף זה אנשים, אנשים תמיד יכולים להיפגש. אז בסופו של דבר אני מאמין בזה, ואנחנו, אנשים המתונים והשפויים יותר, צריכים לשמור על זה. ואינשאללה, להביא את השלום ולהביא את החיבור. ولدت والدته إيلانا في العراق وهاجرت من بغداد إلى إسرائيل مع عائلتها في جيل الطفولة ليستقروا في بتاح تكفى مدينة العراقيين في البلاد. والده يدعى إسحاق من عائلة يهودية تركية من إسطنبول، وهاجر وعائلته إلى فلسطين عام 1935 بسبب الوضع المالي الصعب في تركيا آنذاك. وولد والده في تل أبيب عام 1940، ويتحدث والده لغة اللادينو بالإضافة إلى العبرية. إيما نولدا ببغداد לפני اربع سنين وعلت على الارض كيلدا وابا שלי مجيء من اسطنبول المشפחה שלו من اسطنبول هو نولد פה בארץ אבל ידע לדבר גם טורקית וגם ספניולית שזה השפה של היהודים בטורקיה וכל הארצות שמה שנקרא של היהודים הספרדים. הגירו ספרד, הם שמרו גם על השפה הספרדית העתיקה, נקרא ספניולית. תראה, אני גדלתי יותר עם המשפחה של אמא, גרו בפתח תקווה, בבא סלים ונאנה נוריה, זכרונם לברכה. אז הייתי יותר מגיע אליהם הביתה, אוכל שם את האוכל העיראקי, שומע את המוזיקה הערבית. אצלם הם היו רואים גם בטלוויזיה הערבית, אתה יודע. הם ממש חיו את עיראק. ויותר ספגתי את זה. אז אפשר להגיד שהצד העיראקי קצת יותר. הרבה מאוד יהודים מגיעים מבגדד. אני לפי מה ששמעתי, משהו כמו 20-25 מבגדד היו יהודים. בבת אחת כמעט כולם עלו בשנות ה-50. והיום אני יודע, כי אני קצת בקשר גם עם עיראקים, מוסלמים, שמתגעגעים ליהודים בעיראק. היו יחסים טובים בין העיראקים היהודים למוסלמים, לשכנים המוסלמים, גם מסבתא שלי אני יודע.
ושם יש גם מוסלמים מעיראק שכותבים לנו בזה, וחבל שעזבתם את עיראק וכל מיני. היה קצת, אתה יודע, היה מאורעות שנקראו הפרהוד, זה היה בהשפעת הנאצים דווקא, בזמן השואה. שם הגיע קאנצלר גרמני והשפיע על השעה העיראקי והכניס קצת את התורה הנאצית. והיו פרעות של כמה ימים נגד היהודים, אבל מצד שני אני יודע שסבתא שלי, המשפחה שלה התחבא אצל השכנים המוסלמים ששמרו עליהם שלא יעשו להם כלום. אז גם זה סך הכל, בוא נגיד מה שקרה באירופה הרבה יותר גרוע ממה שקרה. قدر عدد اليهود الذين هاجروا من تركيا إلى إسرائيل حتى عام 1948 بعدة مئات. وبعد تأسيس دولة إسرائيل واجهت تركيا صعوبات اقتصادية سياسية وشهدت نشاطا للحركة الصهيونية مما دفع الكثير من اليهود للهجرة إلى إسرائيل. وبلغ عدد المهاجرين حتى عام 1952 ب23,000 يهودي. تري ابا שלי שהם עלו לארץ מטורקיה לא היה להם כסף. הם גרו בצריף בתל אביב, ממש צריף של עץ. והיה להם מעט מאוד. אבא שלי בגיל 14 כבר הלך לעבוד בתור מסגר. והיה לומד בערב. במקום ללמוד בבית ספר, היה לומד לימודי ערב. ההורים שלי כבר הצליחו להגיע למעמד כלכלי יותר טוב. אבא שלי באמת בחברת חשמל, נהיה מנהל. אמא שלי מנהלת חשבונות, הייתה גם מורה ליוגה. אומרים שרק אם כן, חזקים בכל מה שקשור לכלכלה, יש בזה משהו. קודם כל, המטבח המזרחי, שמן הסתם אפשר להגיד גם מושפע מאוד מהמטבח הערבי, כן? אז זה האוכל הכי טעים, אין מה לעשות. אשתי ממוצא פולני, אז אני יכול להגיד שגם לגפילטה פיש התרגלתי, אתה יודע, גם לדג המלוח, לדג המתוק בחגים. אבל המטבח הכי טעים זה המטבח הערבי, המטבח המזרחי, ותמיד כשהגעתי לסבתא שלי בעיקר, לאכול את הביצה החומה שבושלה כל הלילה, והקציצות ערוק, והחודרה, וכל ה... תמיד אהבתי את זה. אגב, הטורקים חזקים בממתקים. כל המרציפנים, חלקום, אתה יודע, רחת לקום, כל זה, אז זה באמת היה תמיד תשפשתי, ההוגה, אם אתה מכיר, עם הדבש. אז זה דווקא מהצד של אבא. אבל עם השנים, אתה יודע, בעיקר כי אבא שלי נפטר, אז אני קצת חוקר גם את השורשים שלו. אם זה פתאום להכניס כלי כמו בגלמה, סאז, שזה כלי טורקי למוזיקה. אם זה קצת להתגעגע לשפה שהוא היה מדבר, שזה הלדינו, ספרדית עתיקה, יהודי ספרד. אז הכל קיים, הכל קיים באיזשהו מקום. בדאה דירסת אל-מוסיקה פי סן הסדס עשרה, מעזף אל-קיטר רונין אפרט. وكان أول ظهور له في العام 1993 مع فرقة روكسن. קיבלתי גם מאמא שלי, אמנם אמא שלי זייפנית נוראית, לשיר היא לא יודעת, אבל היא מאוד אהבה מוזיקה, תמיד שמעה מוזיקה, דווקא יותר מוזיקה מערבית. אגב, הייתה שומעת ג'ון בייז ובוב דילן וגם שלמה ארצי וכל מיני דברים כאלה. הסבא וסבתא, תמיד, בעיקר סבא, מאוד אהב את המוזיקה הערבית, המצרית, העיראקית, כן, זה קיבלתי משם.
בגיל 16 החלטתי שאני נורא רוצה ללמוד לנגן על גיטרה, וכמו שאתה רואה עד היום, מנגן על גיטרה. לאט לאט התחלתי גם לשיר ולהלחין שירים, לכתוב שירים, זה היה לי מאוד טבעי. תמיד היה מוזיקה, תמיד התחברתי, בגיל צעיר הייתי מקליט שירים מהרדיו, בגיל 13 הייתי די-ג'יי, כן? עושה מסיבות, מתקלט. ומגיל 16 שהתחלתי לנגן גיטרה, זהו, זה נתפסתי לתמיד. אז תראה, הבסיס שלי שאני התחלתי, בגיל 17 כבר הייתה לי הופעה, מועדון שנקרא רוקסן בתל אביב, ושם זה היה ממש רוק, גיטרות ואתה יודע, טופים. היום, כבר הרבה שנים שאני מערבב בפנים כל מיני אלמנטים, גם את האלמנטים המזרחיים, הערביים, גם כלים כמו עוד וכינור וסז טורקי וזרב, שזה תוף פרסי, וכל מיני דברים מתערבבים ביחד עם הרוק. לפעמים גם מוזיקה אלקטרונית. אני מאוד אוהב את השילוב של כל הדברים. ואני עומד ישמיע לכם גם קצת ככה מוזיקה שלי שמשלבת בין הסגנונות האלה. كوهين حاصل على درجة البكالوريوس في علوم الحاسوب والإنترنت من الجامعة المفتوحة، وهو متخصص في إنشاء مواقع التسوق عبر الإنترنت جنباً إلى جنب مع دراسة الإنتاج الموسيقي في مدرسة الفن والموسيقى في تل أبيب. يعني حسيت توهر داي كشه بالجامعة المفتوحة مدايه مخشب ده توهر ملي ماتيماتيكا ملي كورسين لو بسيطين תכנות, ותוך כדי הבנתי שאני לא רוצה לוותר על המוזיקה. הקמתי להקות, הופעתי, עשיתי כל מיני דברים, והבנתי שזה בנשמה שלי. והתחלתי במחשבים לעבוד כעצמאי, לבנות אתרי אינטרנט, כל מיני דברים כאלה. אז הבנתי שפה זה הצ'אנס שלי, שאני יכול כאילו לשמור על המוזיקה. המשכתי להיות עצמאי בשני התחומים, והחלטתי לא להיכנס לחברות הייטק, כי אני חושב שאם הייתי נכנס לשם, אז הייתי 100% עושה מחשבים, והנשמה שלי היא קודם כל במוזיקה. خلال هذه الفترة بالإضافة إلى العزف مع الفرق الموسيقية بدأ بكتابة وتلحين الأغاني لبعض من المطربين المحليين، وكان من أبرز مجموعة المحتجين بعد نشر تقرير الفقر والجوع مع مجموعة من الشعراء والفنانين في تل أبيب، الذين أصبحوا فيما بعد المروجين لموسيقى الشوارع، وبدأت أغانيه تعرض في التلفاز بعد النجاح الباهر لهذا النوع من الموسيقى. تيره تودال ايل انا حاسب اني مصلح نورا اطلختي لتقدم جام بموزيكا جام بتخوم الثاني لي انا هولخ لفي القلب. אם המוזיקה חשובה לי, אז אני מפנה מקום למוזיקה. אם, אתה יודע, התאהבתי באישה שהיא ממוצא פולני, אז אתה יודע, זה לא, לי זה לא כל כך משנה. אני נולדתי פתוח גם להכל. אני נולדתי פה בארץ וגדלתי כישראלי, אז אף פעם לא הרגשתי כל כך, לא כל כך הסתכלתי, הוא מזרחי, הוא אשכנזי, הוא ערבי, הוא אתיופי, אתה יודע, לא היה לי את הדבר הזה. דתי, חילוני, לא מעניין אותי, אני רואה בן אדם. וככה עשיתי את הבחירות שלי, ובקריירה בעיקר הלכתי עם הלב. בטח, כן. אני אשמח לנגן לכם אפילו שני קטעים, אם תרשה לי, אחד עם הגיטרה החשמלית, שבפתיחה שלו אני גם אתן ציטוט מאינטה עומרי. והשני עם האקוסטית, שיר שנקרא סולו ערק, כתב אותו רוני סומק, הוא גם כן נולד בבגדד, כמו אמא שלי. הוא כתב שיר שיש בו משהו מהתרבות הזאת העיראקית. נמלים שחורות מטפסות בקצות האצבעות. צהוב מניקוטין. טובל בקצה הקורס עלה של ננה. חצי דג מקועקעים לו בזרוע קרוב לחף היד. החברה שלו מאפרת לה
עפים שחורים מתחת לעיניים. פודרה בעל חיים, הכל ברור עכשיו. סולו כינור, סולו חליל, סולו עוד. وتستمر حركة الهجرة إلى إسرائيل من تركيا على نطاق أقل في السنوات اللاحقة، ولكن الأرقام تقل بشكل كبير مقارنة بالفترة الأولى بعد تأسيس الدولة. اليوم تأخذ الجالية اليهودية من إسطنبول مركزاً لها، ويعيش هناك حوالي 20,000 يهودي، ويعتبرون تركيا وطنهم الأم، أما إسرائيل فيعيش فيها أقاربهم. תראה, אני חושב שאני אסע לאיסטנבול, כי איסטנבול היום היא עיר שמשגשגת וכיף להיות בה, ואיסטנבול זה עיר מאוד מאוד פורחת ומתקדמת, שיש בה גם את השילוב הזה, גם כן. חצי שלה באירופה, וחצי שלה באסיה. באמצע העיר הרי יש גשר, אתה יודע. ואני חושב שזה המהות של איסטנבול, וזה מאוד מאוד מושך אותי סוף סוף לבקר. יש לי אפילו קרובי משפחה בטורקיה שחיים שם. אז סיפור מעניין על המשפחה שלי באיסטנבול. האחות של סבתא שלי, היא התאהבה בשר המשטרה הטורקי. רצתה להתחתן איתו, והתאסלמה בשבילו, היה לה חשוב. כמובן זה לא היה קל למשפחה של הסבתא שלי, היה להם קשה עם זה. אבל היא נשארה בטורקיה כשהם עלו לארץ, והוא הפך להיות ראש עיריית איסטנבול. והבן שלה התחתן עם נסיכה מהארמון של חוסיין, עבר לגור איתה באמן, שזה נשמע כמו אגדה, אבל זה אמיתי. אחרי שהוא נפטר, הנסיכה הירדנית, היא עברה לגור באיסטנבול, ושם הדודה שלי, הדודות שלי פגשו אותה. היא מוסלמית, מן הסתם. פגשו אותה, ופגשו גם את האחות של האמא, היא כבר לא בחיים, כן, הילדים שלה עכשיו באיסטנבול. והצטלמו איתה, ואפילו הייתה כתבה בעיתון ישראלי, אבל הם קצת עשו מישמש, עשו... והכותרת הייתה, מורה מישראל, טובה כהן, שזה דודה שלי, אחות של אבא שלי, נפגשה עם קרובת משפחה מהארמון של חוסיין, היא קרובת משפחה של נסיכה מהארמון של חוסיין. ככה הם עשו את זה כאילו. דודה שלי מדי פעם בקשר איתם, שהיא מבקרת באיסטנבול, אז היא פוגשת, זה כבר לא את האחות של הסבתא, שהיא כבר לא בחיים, אבל את הילדים שלה. הם שם כולה משפחה מאוד מלומדת ומצליחה, ואנשים שם עם תארים ובכירים, ומאוד מעניין לפגוש אותם. אני חייב לנסוע לאיסטנבול ולפגוש אותם גם כן, ובכלל לראות את העיר הזאת. עד היום לא הייתי באנטליה, משום מה לאיסטנבול עוד לא הגעתי. בסוף כולנו בני אדם, ואני חושב שלפעמים אנחנו יותר מדי שמים את הדגש על השוני בינינו מאשר על החיבור בינינו. ואני חושב שדרך המוזיקה והתרבות יש חיבור. ואני קצת מזה, אתה יודע, קצת מזה אני מכניס גם למוזיקה שלי.